טוב, ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו פה עם סחר פרנסיס, המנכ"לית של אבמיר, ואני תכף אציג אותה. אני בעצם אתחיל מזה, סחר היא המנכ"לית של אבמיר, שזה ארגון של סיוע לאסירים וזכויות אדם ברמאללה, והיא המנכ"לית מאז 2006, ואבמיר מספקים סיוע משפטי לאסירים פוליטיים פלסטינים בבתי כלא פלסטינים וישראלים ופלסטינים. אני תום פסח, אני הייתי היו"ר הוועד המנהל של זוכרות בחמש שנים האחרונות, עכשיו מסיים את התפקיד השנה. אוקיי, אני רציתי להגיד כמה מילים, פשוט ככה למסגר או לתת איזשהו הקשר, ואחרי זה אני בעיקר רוצה לשמוע את סחר. אני אשאל אותה כמה שאלות, ואז אנחנו נפתח את זה לדיון. אם יש לכם שאלות, יש אייקון בתחתית המסך, שכמו שכתוב עליו Q&A, שאלות ותשובות, אז יהיה לנו יותר קל אם תוכלו לרכז שאלות שמה, ולא בצ'אט. כשנסיים את השיחה עם שירה עם סחר, אז אנחנו נעבור על השאלות האלה וסחר תוכל לענות לשאלות שלכם. הדבר הראשון שרציתי להגיד זה אולי לא מובן מאליו שזוכרות עושה אירוע כזה, מכיוון שבאופן היסטורי שזוכרות קמה בעצם את הארגון שהתעסק בעיקר בהיסטוריה. שזוכרות קמה בעצם התפקיד החלוצי שלה בחברה הישראלית היה לדבר על הנכבה ועל מה שהתרחש בשנת 48 וכל מה שהוביל וקרה כתוצאה מזה, אבל בעיקר באמת ההסתכלות מאחור ולחשוף את החברה הישראלית לאחריות. בעצם לדחוף את החברה הישראלית לקחת אחריות על מה שהתרחש. בשנים האחרונות אנחנו קצת שינינו דגש, אנחנו לא הפסקנו כמובן לדבר על הנכבה, אבל אנחנו מדברות גם על העתיד, זאת אומרת גם על השיבה, אנחנו מדברות הרבה יותר על השיבה בתור תיקון, התיקון הראוי למה שהתרחש, זאת אומרת לא רק להכיר בעוול שקרה, אלא באמת לפעול באופן אקטיבי להפוך אותו ולשנות אותו ולאפשר לפליטים לחזור. וגם בעצם באמצע על ההווה, ושאנחנו מדברות על ההווה, אנחנו מדברות על התנגדות לקולוניזציה הנמשכת. זאת אומרת, אנחנו בעצם ממשיגות את כל התהליך שהוביל לנכבה, ומה שקרה מאז, וכולל הכיבוש ב-67, כחלק מתהליך אחד ארוך של התיישבות או קולוניזציה. ואנחנו רואות את הפעילות שלנו כצורה אחת של התנגדות למהלך הזה, נסות להזכיר מה שקרה ונסות להציע עתיד אלטרנטיבי, לעשות סיורים, כל הדברים שאנחנו עושות, קורסים, כל הדברים שאנחנו עושות, כהתנגדות לקולוניזציה המשכת הזאת, ובמובן הזה אנחנו גם שותפות, אני חושב, באיזשהו אופן, לפרויקט של אבמיר, של תמיכה באסירים פוליטיים, שזה כמובן צורה מאוד משמעותית ומאוד מרכזית בינינו לקולוניזציה המשכת הזאת, ובין השאר בגלל זה אנחנו מתנגדות לאירועים האחרונים, לרדיפה של ששת הארגוני זכויות אדם, שקרתה, זה התחיל בהחלטה ב-22 באוקטובר, של שר ביטחון בני גנץ, שהכריז לשישה ארגונים פלסטינים, ארגוני זכויות אדם כארגוני טרור, שבעצם בעינינו זאת עדות בעצם לאפקטיביות ולחשש של מערכת הביטחון ושל הממשלה מהארגונים האלה, בדיוק מכיוון שהם מצליחים לתעד ולהיאבק בצורה אפקטיבית
בכיבוש ובפשעים של הממשלה. ההחלטה כוללת את הארגון אדמיר, שמציע סיוע משפטי לאסירים, ואוסף נתונים במאסרים ומעצרים מנהלים, ופועל להפסקת עינויים. אלחק, שמתאר הפרת זכויות של פלסטינים בשטחים, ארגון זכויות אדם מאוד מרכזי ומאוד ותיק. סניף פלסטין של האגודה הבינלאומית לזכויות הילד, שמבצע מעקב אחרי הרג ילדים ומצבם של ילדים עצורים בישראל, וגם מוסד המחקר ביסן, ארגון ועדות החקלאים שמסייע לחקלאים פלסטינים, וארגון ועדת הנשים. זאת אומרת, שישה ארגונים שסחר גם הסכימה אולי גם קצת לדבר בשמם וספר לנו גם קצת על, על, על איך הם מתמודדים עם ההחלטה הזאת. אז הדבר הראשון, סחר, רציתי אולי אם את יכולה לספר קצת על עצמך ואיך הגעת בעצם לארגון? מה גרם לך להיות מעורבת? ערב טוב, ובהתחלה ממש תודה על הבמה הזאת. אני מאוד שמחה לשתף פעולה עם זוכרות באירוע הזה, וזה נורא חשוב לנו שבאמת תשמעו את הדברים מהאנשים שנפגעו מההחלטה הזו. אז אני עורכת דין, התחלתי ב-94 בערך לעבוד עם סנט איב, שזה ארגון קתולי שהיה מבוסס בירושלים, עדיין עובדים בירושלים ובגדה המערבית, כי עורכת דין ממש טריה לזכויות אדם. הגעתי לזה בעקבות הלימודים באוניברסיטת חיפה, והייתי נורא מעוניינת בכל העניין של זכויות אדם והקונפלקט בין ישראל ופלסטין. ואז ב-96 בכל כל המעצרים שהיו בעניין המנהרות, 96 אם זוכרים כל העניין של המנהרות, אז התחילו לעצור אנשים שהיו ידידים שלי שאני הכרתי במהלך העבודה, ואז זה שאב אותי לעניין של אסירים פוליטיים, והתחלתי להכיר את הדמיר, שרק נוסדו בסוף 91 בעצם, השנה אנחנו 30 שנה, שזה היה מענה כאילו מיידי לצורך הנורא במהלך האינטיפאדה הראשונה, לייצוג משפטי בחינם, כי לא היו ארגונים קודם לפני כן, עורכי דין פרטיים כמו ולציה לנגר, לאה צמל ועוד עורכי דין פלסטינים שייצגו וקיבלו מימון מהמשפחות כמובן, ואז דמיר ו-DCI, זכויות הילד, הסניף הפלסטיני, הוקמנו ב-91 כדי לתת ייצוג משפטי בחינם לאסירים פוליטיים, ומאז גדלנו והתחלנו לפתח יותר ויותר בשני הארגונים. אגב, זה התחיל בייצוג משפטי וגם כאילו ביקורי בתי כלא ובתי מעצר, במיוחד כדי לתעד עינויים והפרות שהעצורים במהלך חקירה פוגשים, ו כאילו על סמך כל התיעוד המשפטי וגם העובדות, לייצר חומר שאפשר להשתמש בו גם ברמה הבינלאומית. אני לא הספקתי להגיד לך, אבל תודה, קודם כל, אני מאוד, מאוד מעריכים שאת פה איתנו בעברית, שאת הסכמת לעשות את כל השיחה בעברית, וזה מאוד קולחת. אז תודה. אוקיי, השאלה הבאה שלי, איך את מסתכלת על מה קרה בארגון בעצם מאז 2006? זאת אומרת, את מרגישה שהיו שינויים מבחינת ההתמודדות שלכם עם הכיבוש? תראה, זה לא רק דמיר ו-DCI. אני הייתי גם צריכה אולי לדבר קצת על העבודה, ואני אנצל את ההזדמנות הזו לתאר את כל העבודה של כל הארגונים. במיוחד ארגון אלחק, שהוא בעצם הארגון הראשון שהוקם למען זכויות אדם, ועסק המון
בתיעוד ובניתוח משפטי ובכל מיני דרכים איך כאילו להגיע לרמה של accountability, דין וחשבון עם כל הפשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות, שכאילו לפי הדין הבינלאומי שצריך להכיל על השטחים הכבושים, זאת הייתה המטרה, ומאז כאילו 78 ועד היום הם נורא מתעניינים באופן כללי בעניין של זכויות אדם. ואחרי הקמת הרשות בעצם כל הארגונים שהזכרת התחלנו גם לעבוד מול הרשות. זה דבר מאוד חשוב להדגיש, שאנחנו גם מנסים לתעד ולהתחשבן עם הרשות על כל הפרות זכויות האדם, ולא רק בענייני אסירים, אלא בענייני נשים, בענייני ילדים, זכויות פוליטיות ומדיניות וכלכליות, וכל עניין הדמוקרטיה במדינה הפלסטינית העתידית. וכמובן ועדות הנשים הם מגישים עזרה ו כל מיני תוכניות של empowerment לנשים בחברה הפלסטינית, במיוחד בכפרים ואזורים נידחים שבדרך כלל לא כל כך קרובים לסנטר, לערים המרכזיים בחברה הפלסטינית. וביסן הוא מחקרי, שמייצרים מחקר גם יותר רלוונטי לעניין של הכלכלה והזכויות, political and civil rights. וועדות החקלאות הם עובדים המון עם חקלאים לשימור האדמות, לפיתוח אדמות, לשמירה על חקלאות בריאה וחקלאות ירוקה, ועובדים המון ב-Area C. אז בגלל זה גם המתקפה עליהם, בגלל שהם מנסים באמת לתמוך בפלסטינים, להישאר בכפרים, לעבוד באדמות, ולא לנטוש את זה לטובת חיים בערים. אז כל הארגונים האלה, אנחנו לא לבד, ההתקפה היא לא התחילה רק עם ההכרזה של גנץ באוקטובר שעבר. צריך לזכור שאחד מהשיטות של הכיבוש כל השנים האלה זה היה גם לתקוף כל הבסיס האזרחי של ההתנגדות הפלסטינית כנגד הכיבוש. בגלל זה הם השתמשו בכל מיני חקיקה בריטית, צווים צבאיים וכל מיני כאילו דרכים כדי לאסור לא רק עבודה של ארגוני חברה, וגם ארגונים סטודנטיאליים הוצאו מחוץ לחוק, גם ארגוני עובדים הוצאו מחוץ לחוק, כל המפלגות הפוליטיות הוצאו מחוץ לחוק. אז זה בא באותה רמה של תקיפה כנגד כל החברה האזרחית, תלוי מה קורה בזמן הנתון ומה צריך ומה נחוץ. אז למשל את דומיר ו-DCI, כשהתחלנו ב-91, היינו רשומים כחברות ללא מטרת רווח בחוק הישראלי בירושלים. שתי הארגונים היו עם משרדים במזרח ירושלים, ואז אחרי הקמת הרשות הפלסטינית, המתקפה כנגד ארגוני זכויות אדם וארגונים אזרחיים במזרח ירושלים, הייתה קשורה בעובדה שישראל לא רצתה כל נוכחות לרשות הפלסטינית, ואז התחילו לסגור ארגונים, ודמיר היה אחד הארגונים. אז עברנו ונרשמנו תחת הרשות הפלסטינית ב-98. ומאז אנחנו נמצאים ברמלה, וכמובן היו עליות וירידות, המשרדים של הארגון נפרצו במהלך האינטיפאדה השנייה ב-2002, עוד ארגונים כמו אל-חק, גם המשרד של אל-חק נפרץ באותה כשכבשו מחדש את העיר רמלה למשל,
ומאז יש כל הזמן ניסיונות אצל הרשות למצוא שאנחנו לא חוקיים או שאנחנו עם קשרים לא חוקיים. לדעתי, השינוי התחיל עם הקמת משרד Strategic Affair Ministry שהוקם בממשלת ישראל, ואחת המטרות הייתה לתקוף באופן סיסטמטי הארגונים האזרחיים בגלל כל העניין. אתם זוכרים, ב-2004 בנינו גם הרשות וגם הארגונים ל-ICJ בעניין של הגדר, והייתה ההחלטה של 2004 של ה-ICJ שבעצם הגדר הוא לא חוקי וישראל צריכה להרוס את זה, וכאילו אז הם גם קבעו שלא רק הדין הבינלאומי המלחמתי אלא גם דיני זכויות האדם חלים על על כל השטחים הכבושים כולל מזרח ירושלים, וזמן קצר אחר הוקמה התנועה הפלסטינית של ה-PDS, Boycott, Divestment and Sanctions. ומאז אני חושבת שיש שינוי לאיך מתנהגת הממשלה, הממשלות השונות, עם ארגוני זכויות אדם והמתקפה על ארגוני זכויות האדם, כי אז באמת התחלנו לעבוד יותר באופן מסיבי ובאופן מאוד קונקרטי לעניין של האחריות ברמה הבינלאומית, ולחפש דרכים איך אנחנו נביא תיקים משפטיים בעצם או לבתי דין במדינות השונות, כמו אנגליה, ספרד, בלגיה, צרפת ועוד מדינות, ואחרי שבטח הרשות ב-2014 הייתה חלק ב-ICC, ואז התחלנו לעבוד באמת באופן נורא החליטי כדי להביא תיקים ל-ICC, ואז המתקפה הייתה הולכת וגודלת ולוקחת גם פנים שונים. למשל, חלק מהעובדים בארגון אל-חק נחשפו כאילו רדיפה אישית, במיוחד הנציגה שלהם בהג, שהיא הייתה תחת מתקיפה מסיבית שהצטרכה התערבות מטעם הממשלה בהולנד והמשטרה ההולנדית. ואז גם הצטרפו NGO Monitor וכל הארגונים, אם תרצו, רגבים וכל הארגונים האלה, והתחילו באמת להפיץ את כל המידע ההזוי הזה על הארגונים שאנחנו קשורים לטרור, שאנחנו מממנים ותומכים בטרוריסטים וכו' וכו'. אז זה כל הרקע, כאילו איך זה התגלגל. כמובן שגם צריך לזכור לשים את העניין של רדיפה אחרי ארגונים שישראל טענה שהם משוייכים לחמאס ולג'יהאד האסלאמי, וזה היה בשנות 2006-2007. עשרות ארגונים גם נסגרו שישראל טענה שהם משוייכים לחמאס או לג'יהאד האסלאמי. את יכולה להגיד מילה על הריגול? כי כן, זה במסגרת הרדיפה? כן. בהחלט, וזה בהחלט קשור, כי אני לא חושבת שזה מקרי שכמה ימים, שתי ימים או שלושה ימים לפני ההכרזה שגנץ חתם על הצווים, ארגון אל-חק גילה שאחד העובדים שלו נחשף לריגול דרך התוכנית של פיגסוס, ואז זה הדליק נורה אדומה, והם ביקשו, כאילו דרך הטלפון של הבחור הזה, בשיתוף פעולה עם Frontline Defenders ו-Citizen Lab, שני ארגונים בינלאומיים, שהם עזרו מבחינה טכנית לגלות את הריגול הזה, ואז זה התחיל להתגלגל, וכמה אנשים, אובי עבודי, המנהל של דיסן,
גם נפגע, גם עורך דין של ארגון הדמיר, סלאח חמורי, שגם זה לא מקרי, סלאח לא רק שהוא גם כאילו ידענו שמרגלים אחריו, סלאח לפני כמה חודשים הפקיעו תעודת הזהות שלו, כי הוא תושב ירושלים ויש לו תשבות קבע, לא אזרח במדינת ישראל, ואז יש לו גם אזרחות צרפתית, בגלל שאימא שלו צרפתייה, ואז שקד החליטה ש... וזה מבוסס על מעצר קודם שהסתיים ב-2011. אבל זה ממש תיק קלאסי, התיק של סלאח חמורי, להראות את העניין של הרדיפה, ואיך רדיפה באמת מבוצעת בדרכים שונים, לא רק במעצר ולא רק במעצר מנהלי. לא הסתפקו שסלאח סיים וריצה כמעט מלוא השבע שנות מעצר שהוטלו עליו, הוא שוחרר במסגרת עסקת שליט שלושה חודשים לפני סיום המעצר. לא הסתפקו בזה, נעצר פעם אחרת מעצר מנהלי, ואחר כך גם הפקיעו את רישיון הקבע שלו. והוא עדיין בהליכים משפטיים. אבל זה באמת מראה איך רודפים פעילי זכויות אדם וסטודנטים וכל מיני אנשים בחברה הפלסטינית. את יכולה לספר לנו קצת עכשיו איך זה... עוד, זאת אומרת, איך האווירה אצלכם? איך השפיעה לכם ההחלטה הזאת? איך זה משפיע לכם על המשפחות שלכם? זה ממש קשה, כי פתאום אתה מתעורר למציאות נוראית, אתה טרוריסט, ובאמת אתה לא מצליח להבין, כאילו מה אני עשיתי. אתמול הייתי בן אדם בסדר והכל טוב ויפה, במיוחד כאילו בקייס של דומיר ושל DCI, אנחנו עובדים ביום יום מול הרשות הישראלית, מול בתי משפט צבאיים, מול בתי הכלא בישראל, הם מכירים אותנו באופן אישי, והם יודעים בדיוק מה אנחנו עושים. אז איך ככה בין יום ולילה זה הכל נהפך להיות טרור, ואתה הופך להיות... טרוריסט, ואתה חשוף לגמרי, אתה יכול לעצר, אתה יודע שכל הליך, למשל אלי שהם תושבים במזרח ירושלים, עורכי דין שהם ישראלים, כאילו אנחנו כמוני, שיש לנו את החברות ב-Israeli Bar Association, ופתאום אתה מאבד מקום עבודה, אתה לא יודע אם אתה תעצר או לא, מה זה אומר אם אתה ממשיך בעבודה שלך, מתי המשרד ייפרץ שוב, אם הם יסגרו את חשבונות הבנק של האגודה או לא, יפקיעו כספים או לא, יפקיעו ציוד וכל מיני דברים אחרים או לא. למשל בוועדות החקלאות יש להם רכבים, יש להם כלים לעבודה היומיומית שלהם באדמות, האם כל זה יופקע או לא, זה נורא ואיום. ומה ההשלכות גם לא רק עלינו, מה ההשלכות למשל על זוכרות, שהיא עכשיו מקיימת את הדיון הזה ומערכת אותי כי טרוריסטית, האם זה ישליך גם עליכם, האם זה ישליך על כל הארגונים הישראלים שאנחנו עובדים איתם ביום יום, האם זה משליך על הארגונים הבינלאומיים שעובדים ולא רק עובדים, מממנים את הארגונים האלה או לא. ואני חושבת שזאת הייתה באמת המטרה לכל העניין של השימוש בחקיקה הישראלית, וגם בחקיקה הצבאית בו זמנית, כי מבחינה משפטית הם לא היו צריכים להשתמש בשתי מערכות משפטיות כנגד הארגונים. ולמה בכל זאת הם השתמשו? מה החשיבות של זה ששתי מערכות משפטיות נפרדות? אני חושבת קודם זה אומר שבאמת יש כוונות של סיפוח. הדבר שאנחנו דיברנו עליו המון, לא רק הארגונים האלה, אלא כל מי שעובד ומתעסק בשטחים הכבושים ביום יום, יודע שתוכנית הסיפוח היא מתמשכת והולכת
לאט ולאט, ובכל מיני, כאילו, גם התנחלויות, גם מבחינת התשתית, כל מיני צורות, ואני טוענת שגם מבחינה משפטית, וזה התחיל המון זמן, כל העניין של אם אתה בודק מה קורה בבתי המשפט הצבאיים, מבחינת גם החקיקה הצבאית, ואיך משווים אותה לחקיקה בתוך מדינת ישראל, איך מביאים את כל העניין של הפרוצדורה מבתי המשפט הישראלים לתוך המערכת בתי המשפט הצבאיים, אתה יודע שיש מין סיפוח כזה, וזה גם הפרה למשפט הבינלאומי, שמדינה כובשת לא יכולה להחיל את החוק שלה על השטח הכבוש, ובגלל זה הקימו את כל המערך של הצווים הצבאיים. אז מה פתאום עכשיו השר משתמש בחקיקה של 2016, שבקושי השתמשו בה בתוך מדינת ישראל, עכשיו כדי להכיל אותה על השטחים הכבושים? מה הייתה המטרה שלו? לדעתי המטרה היא גם לבדוק ולנסות מה התגובה הבינלאומית לעניין הזה, שבאופן ככה בוטה וישיר הם מכילים את החוק הישראלי על ארגונים שלא רק הם בשטחים, אנחנו ארגונים רשומים במשרד הפנים הפלסטיני. מבחינה משפטית, אם העולם מכיר בישות הזאת של הרשות הפלסטינית, אז זה בהחלט רק אנחנו חייבים להיות תחת השליטה של הרשות הפלסטינית מבחינת ההתנהלות שלנו, גם הכספית וגם הארגונית, והאם באמת יש לנו בעיות כספיות או לא. אז כל השאלה הזאת, וגם לדעתי כדי להפחיד את כל האנשים ברמה הבינלאומית, הארגונים, המדינות, כל מי שתומך לא רק בארגונים האלה, אלא בכל החברה האזרחית הפלסטינית. כי אני חושבת מאוד חשוב לדעת שהקמפיין לא יעצר רק כנגד הארגונים האלה. אנחנו רק טסט קייס. זה יתחיל בנו עכשיו, אבל זה הולך להמשיך, וכל מי שעובד נגד הכיבוש בכל מיני צורה משפטית, דרך ה-PDS, דרך כל מיני, מי שמנסה לחזק אנשים באמת באזור C ובכל מיני מקומות שמדינת ישראל חושבת לספח, הוא הולך להיות גם מותקף בקרוב, ואז אם זה יעבור, זה ימשיך עוד ועוד ועוד. אני רק רציתי לסב את תשומת הלב, רחל שולחת לנו כמה לינקים, כמה קישורים בצ'אט, ואחד מהם זה באמת לעבודה העיתונאית של שיחה מקומית בנושא הזה, שבדרך כלל אנחנו מתארים לעצמנו שהשמות כלפי ארגונים פלסטינים הם לא מבוססות, אבל אין לנו דרך באמת, זאת אומרת, אנחנו אומרים לעצמנו שכמובן מדובר בשקרים, אבל במקרה הזה ממש חשפו את הדוח של ישראל, ואפילו את חקירת השב"כ שהוביל על הדוח, ובשניהם, למרות שאנחנו יודעים כל מילה ממה שנאמר, אין בדל של חשד שאפילו לא טענה שאחד מהארגונים באמת היה קשור להעברת כספים לחזית העממית או לכל ארגון אחר. זאת אומרת, והאירופאים בעצם הגיבו, חלק ממדינות אירופה שקיבלו את הדוחות האלה, אמרו בעצמם, נכון, אם אני לא טועה, שהם בעצמם לא מבינים מה, זאת אומרת, אם ישראל אפילו טוענת את זה, מה, איך הם בכלל, מה בכלל, את רוצה להגיד, להוסיף מה שאני אומר? אני חושבת שזה נקודה מאוד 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 חשובה, וזה חושף לא רק שהעניין הוא כל כך פוליטי, אלא גם לדעתי זה חושף הבעייתיות הנוראית של המערכת המשפטית הצבאית, שכאילו שולטת בחברה הפלסטינית מזה עשרות שנים. הרי איך דברים מתנהלים בבתי משפט הצבאיים, וזה מאוד חשוב, חשוב כאילו לדעת מה קורה בדלת האחורית הזאת של בתי המשפט הצבאיים. מספיק ששני אנשים מודים כדי להגיש כתב אישום נגד כל אחד. אז במקרה הזה,
הדוח הזה שהצבעת עליו, בעצם זה דוח שקשור לתיק של ארגון שביעי, זה ועדות הבריאות שהוכרזו, וחשוב להדגיש שוועדות החקלאות וועדות הבריאות מסתבר שהוכרזו בדצמבר, בינואר, סליחה, 2020, שנה וארבעה חודשים כמעט לפני שהכל התחיל דרך המעצר של שני האנשים האלה, שהעדויות שלהם כנראה ביססו את הטענות כנגד כל הארגונים האחרים. כי אחד הרואי חשבון, שהוא פותר אגב מאותו ועדות בריאות, על רקע מעילה בכספים בארגון, והוא מודה בזה בחקירה שלו, והוא אומר לאורך כל הדרך, הוא מסביר כאילו איך הוא היה מרמה בכספים, אבל אף פעם הוא לא אומר ולא מסביר איך הכסף עבר מאותו ארגון לחזית העממית. וגם הוא טוען טענה כללית באלמה שכל הארגונים, מונה שבעה ארגונים, שזה השישה האחרים, והוא טוען כל הארגונים האלה שייכים לחזית העממית. אף אחד לא שואל אותו מה מקור המידע שלו. אף אחד לא שואל אותו, אם אתה טוען שאתה בתור רואה חשבון היית מזייף קבלות, למה זה צריך להיות נכון לגבי דומיר ולחק ודיסק? הרי הוא היה רואה חשבון בארגון אחד. איך הוא ידע מה הולך בארגון שלי מבחינת ניהול כספים? אף אחד לא שואל אותו את השאלות האלה. זה ABC של חקירה וחקירה נגדית וניהול תיק פלילי. אם אנחנו באמת מדברים על תיק פלילי, לדעתי, כעורכת דין, מה שנעשה בתיק הזה, זה נורא ואיום מבחינת החקירה, מבחינת הראיות והצגת, ניפחו את זה, והרי בגלל זה לדעתי האיחוד האירופאי לא לקח את זה ברצינות. כל הדוח הזה של ה-75 דפים שהוצג לאיחוד האירופאי, זה בעצם חלקיק מהראיות שהוצגו לבית המשפט. במקום לחכות לניהול התיקים בבית המשפט, לשמיעת עדים, לחקירה של העדים האלה שטוענים כנגד כל הארגונים, על המקור של המידע שלהם, האמינות שלהם, לחקור את המסמכים שהם מציגים, לא? אז במקום לחכות לתוצאות של כל ההליך הזה, רצו עם החומר שיש להם ובנו את כל התיק הזה. זה היה במי. ולדעתי ההכרזה הגיעה כי התגובה של כל העולם הייתה, כשהגישו להם את התיק הזה באופן חסוי, הם לא האמינו ולא לקחו את זה ברצינות. הרי זה, אני חושבת שכל אדם, אפילו אם הוא לא משפטן, אם הוא רואה ובודק את התיק הזה, משתכנע שאין מה לבסס את הטענות הכבדות האלה. ובגלל זה באה ההכרזה כמענה על הכישלון של הניסיון הראשון שהיה במה להכפיש אותנו, והרי זה גם מסמל את כל המאמץ בעצם להשפיע על התמיכה הכספית של כל המדינות לחברה האזרחית הפלסטינית. זה לא רק השישה ארגונים האלה. הרי בעצם כל העניין זה להשפיע על המדינות והתמיכה שלהם לאורך כל השנים האלה. הרי זה טמטום לחשוב שכל המדינות האלה 30 שנה הם תומכים, 40 שנה תומכים בלחק, ועכשיו הם לא יודעים אם יש מעילות כספיות בלחק. רק מדינת ישראל הייתה פקחית לגלות שיש מעילות והעברות כספים? אנחנו עובדים לפי כאילו כללי ניהול כל כך מדויקים, כללי ניהול שמקבלים אישורים בכל העולם, ולא רק באירופה, גם בארצות הברית, גם במדינות אחרות, ואנחנו כאילו עוברים פיקוח גם מטעם הרשות, גם אינטרנל אודט וגם אקסטרנל אודט, ובסוף אף אחד לא גילה שאנחנו מועלים בכסף שאנחנו מקבלים, רק שני העובדים האלה של ועדות הבריאות יודעים הכל,
יכולים לבסס שכל הארגונים האלה באמת מעבירים כספים לחזית העממית? כן, יש, אני ממליץ בהקשר הזה על הכתבה, כי יש שם באמת דברים מדהימים, הוא גם אחד ה... אני חושב אותו אדם בחקירה של השב"כ, אמר, ביקשו ממנו לתת דוגמה לפעילות של החזית העממית, שהוא כביכול מאשים אותה, והוא אמר קורסים של דבקה, זאת אומרת קורסים של ריקוד, זה ה... זה הפעילות הטרוריסטית שמדבר עליה בעצם. זה כל כך תיק לדעתי, אבל פשוט לצערי בבתי המשפט הצבאיים כל כך התרגלו לעניין של העסקאות, כפי שהכל מסתיים בעסקאות, ופה אני נוטלת אחריות בתור עורכת דין, בתור עורכת דין פלסטינית, שלדעתי אנחנו אחראים לזה גם, לאיך שמתנהלים הדברים בבתי המשפט הצבאיים, והכל נגמר בעסקאות, ובגלל זה אולי חשבו שעוד תיק, אז מה? יעבור ויעשו עסקה וזה ילך. אבל לדעתי לא, הגיעה העת באמת לראות איך משתמשים בעצם, איך הופכים את הכלי המשפטי לכלי של עוד ועוד ועוד קונטרול ואופרשן ורדיפה וכל הפשעי מלחמה האלה שצריך באמת לתת דין וחשבון עליהם. יש לי שאלה אחרונה, ואחרי זה אנחנו נפתח את זה לשאלות, אבל רציתי לשאול מה הציפייה שלך, או מה היית חושבת כישראלים? כשאת מדברת לקהל ישראלי, מה הציפייה שלך שישראלים יוכלו לעשות בשביל להתערב בנושא הזה? אני חושבת שזה נורא חשוב. נורא חשוב לדבר וללחוץ על חברי כנסת כמו במרץ למשל, שלצערי, ואני אומרת ממש, אני אגיד רק לצערי, שבמרץ יושבים באותה ממשלה שלקחה החלטות כאלה, ומתעלמים מכל העניין של מה זה באמת טרור. אני חושבת שמאוד חשוב לראות את הניתוח שיצא מאנשים כמו ה-Human Rights Commissioner ו-Special Reporters, במיוחד של העניין של הטרור, שמדינת ישראל, אם היא טוענת שהיא מדינה דמוקרטית, והיא ככה בקלות מכריזה על ארגוני זכויות אדם שעובדים בשטחים הכבושים מעבר ל-40 שנה, ותחת המכסה של הטרור והמלחמה בטרור, זה ממש מניפולציה לכל החקיקה הבינלאומית לעניין מניעת טרור, זה לא ככה. והיא אומרת שזה ייתן אור ירוק למדינות אחרות לעשות דברים כאלה, וזה הופך להיות משטר כאילו לא דמוקרטי. זה לא, אי אפשר לטעון שגם אתה דמוקרטיה ולהתנהג בצורה כזו לארגוני זכויות אדם ולחברה אזרחית. וזה מה שאני חושבת שחשוב מאוד, שהחברה הישראלית ופעילים וארגוני זכויות אדם בישראל ישימו לב אליו, שאני חושבת שאנחנו ממש חוצים קווים אדומים, שזה ישפיע לדעתי לא רק על החברה האזרחית הפלסטינית, זה עוד יבוא וישפיע על החברה הישראלית, על ארגוני זכויות אדם. זה, הרי זה התחיל, כל החקיקה ש... תאומה לפני כן בעניין כל הקבלת כספים והדיווח וכל החקיקה שעוברת, זאת לא חקיקה דמוקרטית, זאת לא אווירה דמוקרטית, ואי אפשר להמשיך כך. אי אפשר, לא יכול להיות שנהיה שקטים לגבי כל מה שמתרחש בשטחים הכבושים. זה לא יביא שלום, זה לא יביא... equality and justice לכולם. בכלל לא.
זה רק יגבה עוד ועוד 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 מחיר כבד. וזה רק ייתן לגיטימציה לכל הפשעים שתיארת בקולוניאליזם המתמשך הזה עד אינסוף. אז תודה רבה. אז לדעתי לא רק לחץ על הכנסת, אלא גם לדעתי גם צריך להתנגד להחלטה הזאת בדרכים, אבל אני לא יכולה לבקש מאנשים לקחת סיכון ולהיות חשופים כאילו רדיפה משפטית אחר כך אולי כנגד ארגונים ואנשים בודדים, אבל לדעתי זאת הצורה שצריך להמשיך בה. קודם כל תודה רבה, ושוב תודה על שבאת ושיתפת איתנו והסברת את הכל בצורה כל כך בהירה וחדה ואישית. אני רוצה עכשיו לעבור לשאלות. שאלה אחת הייתה שקיבלנו, האם הארגונים ממשיכים בעבודה שלהם, במיוחד אדמיר? זאת אומרת, איך אתם ממשיכים בעבודה השוטפת על רקע ההחלטה? אם אתם עדיין יכולים למשל להיפגש עם אסירים, להיכנס לבתי הכלא? כמובן לא, לא בתור ארגון. אנחנו אי אפשר להמשיך, זה מאוד חושף עורכי הדין והצוות שעובד באופן ישיר עם בתי המשפט ובתי הכלא. אז זה הופסק, וכמובן הם ימשיכו מבחינה אתית, הם לא יכולים כאילו ככה פתאום להפסיק לייצג את כל אלה שיצגנו לפני כן. אז זה ממש היה גם אומץ מצד כל העורכי דין שהם החליטו שהם ממשיכים בתיקים שהם ייצגו בהם עד עכשיו, ונמשיך לחשוב איך אנחנו נצא מזה ומה יהיה בעתיד. עוד לא, אין החלטות סופיות לגבי איך אנחנו נמשיך לעבוד. לדעתי יש גם ארגונים אחרים שנותנים ייצוג משפטי לאסירים ועצורים פלסטינים, שאנחנו גם יכולים לחשוב ביחד איתם איך נמשיך לייצג וכאילו להגיש את ה... אבל מבחינה אחרת, לעניין הפרסומים, לעניין הקמפיין, לעניין, בטח אנחנו מאוד עסוקים עכשיו בעניין איך להגן על עצמנו, במיוחד כשישה ארגונים, אבל גם ממשיכים מבחינת איסוף המידע והשיתוף פעולה עם הארגונים האחרים, גם של האסירים וגם בכלל של זכויות האדם בחברה הפלסטינית, ומקווים שזה בסוף ייפטר. והארגונים האחרים, את יודעת איך זה השפיע על הפעילות שלהם? זאת אומרת, הם יכולים חלק מהדברים להמשיך? או... כולנו כאילו... תראה, זה בהחלט השפיע, כי יש ארגוני, יש פעילות שהיא נורא חשובה, למשל הפעילות של ועד הבריאות, ובסוף מדובר ב-11 מרכזים רפואיים, אז הפעילות הזאת חייבת להימשך, כי הארגון הזה נותן שירותים כמעט 12% מכלל השירותים הבריאותיים בגדה כן, יש להם בית חולים באזור בית לחם. אז הם לא יכולים להרשות לעצמם להפסיק. זה נפגע קצת, אנשים פחדו ועזבו, למשל בכל הארגונים יש עובדים וזאת זכותם. אתה לא יכול לבקש מכל אחד באמת לקחת את הסיכון ו... להמשיך. אז יש אנשים שעזבו, יש אנשים שמתנדבים, יש אנשים שאומרים נראה איך זה ילך, אבל עבודה כמו עבודת רופאים ואחיות ומתן שירות כל כך נחוץ, הם ממשיכים בתור מרכזים שגובים מעט מאוד כסף עבור השירותים שהם נותנים, אבל חייבים להמשיך. אפרופו מה שאמרת עכשיו, אני רק מסב את תשומת הלב לקישור שרחל שלך עכשיו, שזאת פלטפורמה שבה אפשר לתרום לארגונים מהארץ. אז משהו,
פשוט יחסית שאנחנו יכולות לעשות, אם אנחנו יכולות להרשות לעצמנו, זה פשוט להיכנס לפלטפורמה הזו ולתרום, ובאיזשהו אופן לעזור במאבק, לפחות בצורה הזאת. עוד שאלה שנשאלתי, שקיבלנו זה, איך אתם מתנהלות באופן בינלאומי? זאת אומרת, איזה לחץ בינלאומי יש לשנות את ההחלטה, ואיך אתם פועלות מול הקהילה הבינלאומית? כמובן, למשל, האיחוד האירופי יצא בהצהרה, היא לא הכי חזקה וטובה, וזאת לא החלטה סופית. הם אמרו שהם ימשיכו לתמוך בארגונים, ושהעמדה שלהם, שמה שהוגש להם מבחינת החומר, הוא לא מספיק, אז הם מצפים ליותר חומר, וזה מבחינתי קצת בעייתי, כי כמה זמן אפשר לצפות? עברו חודשיים ועוד לא הוגש לדעתי חומר נוסף חזק דיו כדי להביא באמת להחלטה מבוססת, שבאמת אנחנו גופים טרוריסטים וקשורים לטרור, אז לדעתי הגיע הזמן שלא רק האיחוד האירופאי, זאת גם הייתה העמדה פחות או יותר של ארצות הברית, שהם אמרו שלא עדכנו, קיבלו חומר שעל סמך החומר הזה אי אפשר להחליט, והשאירו את זה פתוח. ולדעתי זה מסוכן, להשאיר את זה פתוח כל כך הרבה זמן, זה לא טוב לארגונים, ובגלל זה אנחנו ממשיכים בקמפיין שלנו מול המדינות באופן פרטני, וגם מול, כמובן מקבלים המון תמיכה מכל מיני ארגונים בינלאומיים, כמו אמנסטי, Human Rights Watch, FIDH, ועוד המון המון ארגונים בינלאומיים שמתעסקים בעניין הפלסטיני, וגם לפעמים לא. גם ארגונים של אסירים פוליטיים מסביב לעולם, למשל במקרה של הדומיר, או במקרה של DCI, תומכים ומנסים להפעיל לחץ, וכמובן גם מול הגופים השונים של ה-UN, אמרתי, הזכרתי את העניין של ה-Special Reporters, שלחו מטעמם מכתב שזה הגיע לבורל באיחוד האירופי, אבל גם מנסים לשלוח את זה כאילו עמדה משפטית מבוססת על המשפט הבינלאומי, שזאת החלטה שגויה וצריך להפסיק אותה, ומפיצים את זה לעוד מדינות, ואנחנו נקווה שזה ימשיך, והלחץ יניב תוצאה. יש לנו פה שאלה, מה האפשרויות שלכם להרער נגד ההחלטה הזאת? אז אני חושב שאולי כדאי להבהיר, כאילו, איזה אפשרויות בתור משפטנית? זאת אומרת, אין בעצם אפשרות בתוך המערכת הישראלית להרער על ההחלטה הזאת, נכון? ברגע ששר ביטחון... בעצם מבחינה תיאורטית יש, הרי לפי החוק הישראלי, חוק הטרור 2016, יש ועדה שאתה מגיש לה מעין הערעור שלך ביחד עם החומר, ואז היא תמליץ לשר הביטחון אם להשאיר את ההחלטה, לבטל את ההחלטה, מה לעשות עם ההחלטה. כמובן, ההליך הזה מתבסס על חומר חסוי. הוועדה המייעצת הזאת היא תעיין בחומר חסוי. ובפן הצבאי גם, המפקד הצבאי הוציא ההחלטה שלו, אנחנו יכולים לערער, אבל אז זה היה תוך 14 יום. ביקשנו אורכה, קיבלנו עד העשירי לחודש, וגם ההליך של הצבאי מבוסס על חומר חסוי. ובשני המקרים אנחנו טוענים שזה הליך לא הוגן ופוגע באופן מהותי בהגנה של הארגונים. הרי זה בדיוק כמוהו כמו מעצר מנהלי שאדם צריך להגן על עצמו מבלי לדעת במה הוא מואשם ומה מבסס כל העניין הזה. ולדעתי זה מאוד חשוב, ובגלל זה אנחנו עדיין בודקים את הפן המשפטי ומה טוב, מה לא טוב, וזה לא דבר גם, כמו שאמרתי, זה לא רק ישפיע עלינו כשישה ארגונים, זה ישפיע
בהמשך על כל החברה האזרחית. אז באמת צריך לקחת את זה בחשבון, לשקול באופן מעניק מה זה אומר, מה ההשלכות המשפטיות וגם הפוליטיות של הניצול או המיצוי של ההליכים לפי החקיקה הישראלית, שכמו שאמרתי זה באמת סיפוח, למה אני בתור ארגון פלסטיני רשום ברשות, צריך להיות מוכרז על פי דיני מדינת ישראל, וגם במישור הצבאי יש את הבעייתיות של החקיקה הצבאית וכל ההליך לפי הצווים הצבאיים. יופי, אז באמת אני חושב שמבהירה את זה הרבה יותר. אוקיי, עוד כמה שאלות שקיבלנו. את חושבת שיש קשר בין ההחלטה לבין המדיניות כלפי רצועת עזה? זאת אומרת, יש פה משהו ש... או שאין קשר ישיר? מה זאת אומרת לרצועת עזה? לא כל כך הבנתי... אני גם לא לגמרי הבנתי את השאלה, אבל השאלה במסגרת המהלכים של ישראל נגד חמאס, האם יש איזשהו... זאת אומרת, בעצם המדיניות הזאת אין לה קשר ישיר בעצם למה שהם עושים בגדה. לא הייתי אומרת שזה קשור למתקפה כנגד חמאס, להפך, זה קשור למתקפה כנגד הרשות. הרי צריך באמת לזכור שמה פתאום מדינת ישראל מכריזה על ארגון פלסטיני שהוא תחת האחריות של הרשות. הרי למי שלא יודע, אחרי שהרשות הצטרפה כחבר לא שלם, לא יודעת איך להגיד את זה בעברית, לאום, הם חתמו על כל מיני אמנות בינלאומיות. בין היתר, הרשות חתומה על כל האמנות הבינלאומיות לצורך מניעת טרור ברמה הבינלאומית. זה מחייב את הרשות לעבוד פנימה כדי באמת למנוע טרור. אז מה זה אומר בעצם ששר הביטחון במדינת ישראל מכריז על, בבת אחת על שישה ארגונים פלסטיניים, כולם נמצאים ברמאללה ורשומים אצל הרשות כארגוני טרור, ומה נשאר לרשות הפלסטינית לעבוד? האחריות של מי? ולמי אני מדווחת בתור ארגון? כל הדוחות השנתיים שלי, גם הכספיים וגם העבודה מבחינתי, אני מדווחת הרי בגלל זה אני חושבת שזה... אני רואה את זה כמעין תקיפה כנגד הרשות, לא כנגד חמאס בעזה. טוב, אני חושב שענינו על הרוב בצורות שונות, אז השאלה האחרונה, בשאלה של שי, בהקשר של מוטיבציה ישראלית לרדוף את אדמיר, מה לדעתך התפקיד שבתי כלא וכליאה של אסירים פוליטיים פלסטינים ממלאים בנכבה המתמשכת? אז אולי מכיוון שאנחנו בזוכות, אם יש אחרי איזשהו ראייה ככה יותר של, של המהלך הספציפי הזה, באמת בהקשר ההיסטורי היותר ארוך טווח. זאת אומרת, האחריות של הרשות הפלסטינית וכל הבתי כלי ברשות? זאת אומרת, אולי לקשר את כל העניין של ההתנגדות, באמת ההתנגדות שבאה לביטוי של האסירים הפוליטיים, והפעילות שלכם בהקשר הזה, ביחס לכל המהלך של, כמו שאמרנו בהתחלה, של ההתיישבות ושל הקונפליקציה המתמשכת. כן, לפעמים אתה יודע, אפילו לפני כל ההכרזה הזאת, היינו המון עסוקים בעניין הפנימי, בעניין של הרצח של נזאר בנאט, הפעיל הפלסטיני על ידי כוחות הביטחון וכל המהומות וכל ההפגנות שבאו בעקבות וכל הרדיפה וההתנכלות מטעם המשטרה הפלסטינית וכוחות הביטחון לפעילים ולמפגינים, וזה היה נורא. וככה היו כל הזמן השאלות, את מי זה משרת? מה הכוונה של הרשות בשימוש המסיבי הזה בכוח כנגד
מפגינים, למה עכשיו, כל העיתוי הזה. ובאמת, בהתחלה, אם את, כאילו, כשההכרזה הגיעה, ובמיוחד אחרי שגנץ היה בביקור אצל הרשות, לא זמן ארוך לפני, אתה יכול לחשוד, האם זה שיתוף פעולה? אני לא מאמינה שזה באמת היה כזה ככה ישיר של שיתוף פעולה, אולי ישראל חשבה שהרשות לא תתנגד לצעד כזה, בין כהם מקבלים כאבי ראש מהארגונים האלה בגלל כל ההפגנות. אבל לדעתי, ההתייחסות של הרשות להכרזה, ואיך הם הגיבו ישירות מטעם משרד החוץ ומשרד הפנים וגם ראש הממשלה וגם הנשיא עצמו בהזמנה, כי הוא נפגש איתנו, הזמין אותנו לפגישה אישית בתור ארגונים. אני כן רוצה להאמין שזה לא היה בכוונה, אבל זה עדיין לא אומר שלצערי שהמצב בתוך הרשות הוא טוב. לא, יש המון מה לעשות, וזה באמת צריך להסתכל על זה בצורה קצת יותר, כאילו, איך אינטרס של אחד, כאילו, תומך באינטרס של השני, במיוחד אם אני מסתכלת על העניין של האסירים, וכל הלחץ לצערי הבינלאומי על הרשות בעניין האסירים במיוחד, ואיך הם הגיבו, איך זה מסתדר עם הראייה הישראלית לעניין של האסירים והמעצרים, אם אתה מסתכל על איך המעצרים מנוהלים בתוך הרשות, או המעצרים בתוך מדינת ישראל, מתקפה על איזה פעילים ו... כל הדברים האלה, אז לא, יש, לפעמים יש אינטרסים משותפים להשתמש במעצר ובעצורים באמת, כדי להשאיר לפחות את הסטטוס קוו, לדעתי, מבחינת הרשות. במיוחד כשאין בחירות, אין כלום, אז הרשות פה מעוניינת להמשיך ולהחזיק במצב כמו שהוא. גם זה גם נכון לגבי חמאס בעזה. כן, אני חושב שאחד ההיבטים שאנשים לא תמיד מבינים זה שאתם כארגוני זכויות אדם עומדים בבת אחת, כאילו מבקרים בבת אחת הרבה פעמים גם את ישראל, גם את הרשות וגם את השלטון של חמאס, נוקטים עמדה עצמאית בעצם ביחס לכולם, שזה לא, אין אף ממשלה או ארגון כזה שאתם יכולים להישען אליו. זה מאוד מסובך, כי אתה נמצא ב... מצב שמאז 93 חתימת ההסכם ותחילת הרשות, אתה ממשיך להיות תחת כיבוש, ואתה לא יכול להפסיק לעבוד מול כל ההפרות והפשעים של הכיבוש, אבל בו זמנית אתה נמצאת במצב שהרשות מתחילה להיות מעין מדינה, זאת לא מדינה, ויש כל מיני חקיקה וכל מיני דברים שמתפתחים, ואתה לא יכול להגיד, תחכו, אני צריך לסיים עם הכיבוש. אתה חייב לעשות את זה בו זמנית, אין דן, כאילו, אי אפשר. אז, ולצערי, זה רק הולך ומחריף, רק הולך ונהיה יותר ויותר ויותר מסובך ויותר ויותר קשה, כי זה לא באמת, הרשות לא הצליחה באמת לבנות מדינה, וגם לא ברשות ולא בעזה יש משטר דמוקרטי, כמו שאנחנו ציפינו, וכל החלום של בניית מדינה דמוקרטית מבוססת באמת על עקרונות זכויות אדם, כאילו, developed ביותר, וגם מצד שני הכיבוש לא הסתיים, וזה רק הולך ומחריף ומשנה צורות, ובגלל זה מאוד קשה.
טוב, אנחנו ניקח רק את השאלה האחרונה, אני חושב, של שי, אתה יכול בבקשה להבהיר קצת את השאלה שלך, איך אנחנו מקשרים את הנושא הזה לנקבה, ואז אנחנו נסיים. כן, תודה תום, ותודה שחר על הנכונות לדבר בעברית, זה ממש לא מובן מאליו, אז ממש תודה. באמת, בגלל שאנחנו מדברות כאן בהקשר של זוכרות, אז הזכרת שהרדיפה, נגיד, של הוועדות החקלאיות, זה בגלל העבודה שהם עושים כנגד הנקבה המתמשכת. כנגד הרצון להמשיך to colonize את שטחי C. אז רציתי לשאול לגבי אדמיר ספציפית, כנגד מה אתן נלחמות בהקשר הזה ספציפית של הנקבה המתמשכת? איזה תפקיד קריאה של אסירים פוליטיים פלסטינים בבתי כלא ישראלים, לא של הרשות, של כל גופי ממשלת ישראל השונים, ממלאים בנקבה המתמשכת כרגע? אז לדעתי זה... תודה על ההבהרה, כי זה עכשיו יותר ברור לי איך לקשר את זה עם הנכבה, כי אם אנחנו חוזרים להתחלה אחרי 48-49, ואיך המדינה השתמשה בכלי של המעצר כנגד האוכלוסייה הפלסטינית שנשארה בתוך מדינת ישראל כדי לשלוט ולהעביר... כזה החלטות ולהשפיע על כל העניין של ההפקעות והשליטה שהתרחשה שם, הכלי של המעצר והמעצר והמעצרים המנהליים והאיסור על כל פעילות ועל כל כאילו מפלגה פוליטית להתקיים ולעבוד, זה הועתק פשוט אחרי 67' לתוך הגדה המערבית. ואם אנחנו מסתכלים על ההתחלה של בתי המשפט הצבאיים ובכלל המערכת הצבאית וכל הצווים הצבאיים, זה התחיל באותה צורה של המשטר הצבאי שהשתמשו בו כנגד האוכלוסייה האזרחית בתוך מדינת ישראל מ-48 עד 66. וזה רק הולך ומתפתח בצורה שהוא יותר ויותר יש דמיון, ואיך להגיד את זה? כמו שאמרתי, אם אתה רואה ההתפתחות בבתי המשפט וגם בחקיקה הצבאית, מבחינת הפרוצדורה, מבחינת כל מה שהולך ו... הרי הם טוענים שהם הולכים ומפתחים את המערכת הצבאית בצורה שהיא יותר ויותר מגינה על זכויות העצורים, וזה רק הסלוגן, זה רק הפרופגנדה במהות, בכלל אין שום הגנה על הזכויות של העצורים, הם רק לוקחים את הדברים, משרתים את האינטרסט שלהם מה... חקיקה בתוך מדינת ישראל בדיני העונשין וסדר דין פלילי ומביאים אותם לבתי המשפט הצבאיים, וזה סיפוח וזה החלה של החוק הישראלי על טריטוריה שלא שייכת למדינה, ובגלל זה אנחנו אומרים שהעניין של האסירים הוא רק נקבה מתמשכת ומראה איך שכל העניין שהתחיל ב-48 מתחיל יותר ויותר ויותר. גם במספרים, כמה אנשים הם עוצרים מדי יום, זה כדי להמשיך את השליטה. אין שום היגיון אחר מאחורי עשרות עצורים כל יום, כל יום, כל יום בגדה המערבית. זה רק כדי להמשיך את השליטה. נמצא איתנו חבר ומנהל מוניר נוסייבה, ומוניר, is this something you wanted to add? Because I know you also have a connection to this issue. But if you could be brief. Hi, thank you to Sahar and thank you to you, תודה רבה לכם. לא, אני אין לי מה להוסיף, אני לא חושב שהעברית שלי עוזרת לי. You can do it in English, it's fine. Yes, thank you, but I asked a question and thank you for the answer. If you have a specific question, I'm happy to answer, but otherwise, okay, I said,
אוקיי, אוקיי, so thank you, תודה רבה. תודה רבה, סחר. אנחנו באמת מאוד מאוד מעריכים את זה, אני יודע שזה... תודה רבה קודם כל על כל הפעילות שלך, ותודה רבה שאת באמת עושה את הדברים, וגם שהצטרפת אלינו, וגם שלקחת את הזמן להסביר לנו את הכל בצורה כל כך מסודרת ובהירה, ו... אני מזכיר עוד פעם את הלינקים ששמנו שרחל שמה בצ'אט, כולל לינק לתרומות, ובאמת כדאי שנחשוב כל אחת בתחום שלה, איך אנחנו יכולים באמת להתערב בהחלטה הזאת, שהיא באמת שערורייתית, וכמו שסחר אמרה, היא גם בסוף גם תשפיע עוד יותר ישירות עלינו, אז כדאי לנסות לעצור את העניין הזה כבר עכשיו. נכון. תודה תום, תודה רחל, תודה מוניר, תודה לזוכרות, נהניתי מאוד, אני מקווה שזה לא יביא יותר ויותר הגבלות ומתקפה, נראה מה יהיה מחר, מה התגובות. טוב, תודה על הדאגה שלך גם. בסדר. טוב, רחל, את רוצה להוסיף משהו? אני רק רוצה גם להגיד תודה רבה לסחר, זה מאוד מאוד לא מובן מאליו שהסכמת לדבר, ותודה על השיחה הנפלאה והמאוד מאוד מבהירה דברים האלה. תודה רבה לכל מי שבאו לשמוע והשתתפו, אני אנצל את הזמן הזה... לספר לכם שבשבת תהיה לנו פעילות אחרת בכפר העקור איקריף שבגליל המערבי, נהיה שם לסיור ולהשתתפות בפעילות קריסמס של הקהילה, זה אירוע מאוד מאוד שונה באופיו מהשיחה הזאת, אבל קשור גם כן באותו חוט של נקבה מתמשכת, וש... נדע כשאנחנו עוברים ככה ממשבר למשבר, וברוך השם הכיבוש מספק לנו מצבי חירום יומיומיים, גם להמשיך לראות את התמונה הגדולה ולהמשיך להבין שעתיד אחר הוא אפשרי, ואנחנו צריכות להמשיך להילחם עליו. אז תודה. רחל, אפשר לשאול באיזה שעה תהיו באקרב? בטח, ב-12. 12 וואו. בצהריים באיקרית, יש הסעה מתל אביב למי שצריכה, אפשר להירשם ואפשר פשוט להגיע לשם ולהצטרף, ונתראה, תודה רבה לכולם. תודה, לילה טוב. טוב, תודה לכולם, לילה טוב. תודה, לילה טוב.